רצות ספורט, יום שלישי 21 בדצמבר, היום מכבי חיפה מול הפועל חדרה 8.5 בערב, שידור ספורט 4. לפני כמה ימים, מכבי חיפה העפילה לשמינית גמר גביע המדינה בכדורגל ניצחון 2-0 על הפועל ירושלים. בשמינית גמר גביע המדינה בכדורגל, מכבי חיפה תשחק מול בית"ר ירושלים. משחקים נוספים היו במחזור ה-14, ה-14 בליגת העל, מכבי נתניה מול הפועל חיפה, הפועל ירושלים מול נוף הגליל. מועדון ספורט אשדוד מול הפועל תל אביב. סלים טוהמה יאמן את הפועל תל אביב במשחק זה, כי קובי רפואה עדיין לא עבר בבקרה. קובי רפואה מחליף את ניר קלינגר, כזכור, באימון הפועל תל אביב. אבל קובי רפואה לא עבר עדיין בבקרה, לכן סלים טוהמה יאמן היום את הפועל תל אביב במשחק שלה מול מועדון ספורט אשדוד. הגרלת שמינית גמר גביע המדינה בכדורגל אגודת ספורט, אשדוד האדומים, מול מכבי קביל יפו. הפועל חדרה, מול בני סכנין. מכבי נתניה, מול הפועל באר שבע. מכבי חיפה, מול ביתר ירושלים. הפועל אום אל פחם, מול הפועל חיפה. עירוני קריית שמונה, מול מכבי תל אביב. בני יהודה, מול מכבי שעריים. מכבי אחי נצרת. מול מכבי פתח תקווה. זאת הייתה הגרלת שמינית גמר גביע המדינה בכדורגל, אשר הייתה אתמול. היום בליגה הספרדית סביליה מול ברצלונה. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל הפועל תל אביב, ניצחה אתמול את גלפוע הגליל 89-68. ראשון לציון הפסידה לבני הרצליה 64-94. גיא גודס מסיים את תפקידו כמאמין מכבי גשון לציון. נאחל לו המשך הצלחה בהמשך דרכו. עד כאן חספורט יום נעים לכולם להתראות.